תמונת היום שלנו מגיעה מאזור חלמיש, ניסיון דריסה. חיילים דיווחו על ניסיון דריסה וירו למוות בנהג פלסטיני ופצעו את אחותו. לטענת החיילים, הנהג לא שמע לקריאתם לעצור והם הגיבו בירי. אבל בעקבות המקרה הזה נפתחה חקירת מצ"ח לפי האם האירוע הזה נעשה כפי הנהלים הצבאיים. חקירה או בדיקה? כתוב חקירת מצ"ח. לא רק זה, אני מבין שזה מעצר. אני לא יודע לגבי מעצר. אמר לי כתבנו הצבאי של הערוץ, אמר לי בכניסה אין על האולפן שהם שניהם נתונים במעצר. יותר מזה, זה גם חקירה פלילית, זאת אומרת, זה לא איזה בדיקה של מצח בתוך עצמה. לא, מה פתאום? חבר'ה, זה לא רזר השתיים, בצורה הכי פשוטה. אתה כבר יודע את זה? כן, אני אגיד לכם למה. חקירה פלילית? עצם החקירה פלילית של חיילי צה"ל שנמצאים שם במקום, כדי להגן על כל עם ישראל, והם יורים. אף אחד לא חושב שהם באמת רצו לראות בה... הם באמת, עוד באותו יום כבר מכניסים אותם לעצר. אף אחד לא חושב שהם ניסו לרצוח אנשים. זה לא עזר, כלומר, הצבא לא לומד שום דבר, והוא ממשיך להפקיר את החיילים שלו. לא, חברים, אני רוצה... מעבר ללא עזריה, הפרקליטות הצבאית רודפת את החיילים הקרביים. ואף אחד לא מגיע, יכול להיות שחקירת מצ"ח, ארי, תמצא את החיילים. אנחנו הרי לא יודעים מה היה שם. בניגוד לשפטל וריקלין, אני לא הייתי שם, ואין לי שום מושג מה היה שם. מה אומרים שפטל? ברור, מה אומרים שפטל וריקלין? שני אנשים שאני מאוד אוהב ומעריך, שקורה מקרה כזה, לא צריך לפתוח בחקירה, כי מצד אחד יש... צריך לשים אותו במעצר? חברים, תאפשרו גם לנציג השמאל הלא נאור לדבר. עכשיו אני סומך ובטוח על הפרקליטות הצבאית וגם על מצ"ח, שהיא לא תנקוט כלפיהם את הגישה המחמירה. שוב, אני הייתי בעד חנינה ללא רזריה, אבל אם היו נוקטים כלפיו את הגישה המחמירה, שפטל יודע בדיוק שהיו מגישים כתב אישום על רצח. רגע, רגע, משפט אחד. רצח, כי בן אדם ועובר מלכתחילה, ורק זעקת דעת הקהל מנעה את זה. יש הבדל בין תחקיר מבצעי, שזה מה שצריך לעשות, לבין ועדת חקירה של פרקליטות. גועל נפש, נושה, הם חיילים קרביים. ריקלין, לא יהיה פה כתב אישום, הכל בסדר. תודה רבה. והם ישרו מעצר עוד היום. ולא הוא באים ומגנים עכשיו על חיילים שבדם קר הלכו ורצחו מישהו שנסע בכביש. אף אחד לא אומר את זה. גם הם אומרים שצריך לבדוק. אבל הנראות של הדברים, כשהם כבר במעצר, וכשהמילה פלילית עומדת בכותרת, יש פה הסלמה. יש פה עליית מדרגה. הם בחקירה תוך כדי, יש להם משוחררו עוד שעתיים. יש לנו פצר, איש השומר הצעיר, וכל המוסיף בורח. ואני מוחה, כי הרי אומרים עליי שאני, שכל ידידיי וכל שותפיי תוקפים את הצבא, אני אגן על הצבא בעוז רוח, ואני חושב ששוב... אני לא תוקף את הצבא, אני תוקף את הפצר. כן, אני חושב ש... הרי צריך לעצור אותם? לא. אז מה אתה מגן על הצבא? לא צריך לעצור אף אחד. מה זה הצבא הזה? אסור להתחנף? להתחנף? אסור להתחנף? גם את אלאור עזריה לא צריך לעצור. הצבא תמיד צודק. להתחנף זה דבר שמותר. אני בזמן דבר... לא, יו. יו. הוא אמר שצריך... טוב, חברים. בואו נקווה שמתוך הסיפור הזה, גם אם נעשה וגם אם נבדק במצ"ח, יתברר שהם פעלו כשורה, וגם אם הם טעו, נניח, בשיקול הדעת, זה טעות בשיקול דעת מבצעי, ולא טעות בשיקול דעת פלילית, ובמהרה בימינו כבר יצאו מהמעצר החוצה. אמן. יפה.